לפני 5 שנים שמלאו לי 70, אמרתי, מה את רוצה לעשור הבא? החלטתי שאני רוצה באזור שנולדתי בו, באזור שההורים שלי בחרו להיות, אני רוצה לעשות קפיצת מדרגה בגליל המערבי. אין בשום מקום בעולם כזה שולחן שחושב ביחד על חזון של אזור. אנחנו מאמינים בגליל, אנחנו מאמינים שאנחנו צריכים להישאר כאן. זה מסע ארוך, ויהיו בו פיתולים, ותהיינה בו עצירות. דבר אחד אפשר להגיד בוודאות, אם לא יוצאים לדרך, לעולם לא מגיעים ליד. בוקר טוב לכם. אני שמח לקחת חלק במסע שלכם. האתגר שניצב בפנינו הוא אתגר של מציאת מכנה משותף ביניכם. Mayors, senior managers of institutions, lawyers, CEOs, and academicians, all from the Western Galilee, combine their efforts to create a leapfrog in the Galilee. אתם צריכים לצאת פה עם תמונת חזון שאתם אומרים, לא רק שזה מה שהייתי רוצה שיקרה בגליל המערבי, ויש לי אמונה ברורה שזה אפשרי. This is a unique attempt in Israel and the world over to consolidate civilian leadership. זה דבר מאוד מאוד מיוחד מה שקורה כאן, משום שאנחנו רוצים לעשות פה משהו שהוא לא רק לגליל המערבי, הוא מודל לכל המדינה. בסוף, מי שיקדם את הרעיונות האלה זה הצוות הזה, זה האנשים שיושבים כאן. צריכים קודם כל ללמוד את האנשים. בואו נלמד אותם. הגליל הוא משהו אחר. כואב לי שעדיין היהודים וגם הערבים לא תופסים את הלגיטימיות של אחד השני באזור הזה. דברים שמפריעים לי באזור זה שהצעירים עוזבים. כמו הבן שלי שברור לו שהוא יצא מהצבא והולך לתל אביב. Raya managed to recruit the best people the region has to offer. Jews, Muslims, Druze and Christians sit at the same table where Raya and Michael's parents used to sit with their family and employees. והאמונה שלי שנתחבר ביחד לחזון משותף ונתחיל לפעול לכיוון אחד. The positive direction of Raya Strauss, David Brodet and Gidi Greenstein led to the creation of the Israel 15 vision. חזון ישראל 15 קורא להפיכתה של ישראל לאחת מ-15 המדינות המובילות מבחינת איכות החיים של התושבים. החזון הזה, כדי שהוא יתממש, הוא מחייב קפיצת מדרגה כלכלית וחברתית. קפיצת מדרגה לאומית מתגבשת כתוצאה ממספר קפיצות מדרגה אזוריות. ואנחנו פה בשנים האחרונות, בהובלה של ראיה בגליל המערבי, מנסים לברר איך עושים קפיצת מדרגה אזורית. At the press conference called by Raya Strauss, she presents her flagship project, Treasures of the Galilee, the first initiative on the way to the leapfrog. זהו, יצאנו לאוויר העולם. The result of in-depth research conducted in the region for over a year. In recent years, Raya has expanded her support for the Western Galilee. Organizations she'd supported for years individually have now gathered under the umbrella of a regional leapfrog. אזור שרוצה לזנק לא יכול להיות תלוי במספר קטן של מפעלים גדולים. הוא צריך להיות תלוי בהרבה מאוד עסקים קטנים ובינוניים. יש פה מקום של תרבות ושל עדה שמנסה להיקלט כאן בישראל. עידן הפרי זה פשוט מפעל משפחתי לייצור של פירות מיובשים טבעיים, ממתקים טבעיים. המיזם הזה הקים אתר לתפארת, ואני יכולה לראות מאתר שלי כניסות שהגיעו מאתר אוצרות הגליל. אנשים מבקשים את המוצרים עם החותמת של אוצרות הגליל, וזה הישג. אנחנו מדברים פה על יזמים ייחודיים. אלה היזמים שאותם אנחנו רוצים לפתח, כי כשהם יגדלו, הם יצמיחו את האזור איתם. With the growth of small businesses, management problems were detected that would otherwise lead to a thriving business. Raya provided a solution to this problem by joining a new venture that provides effective financial management tools. At a press conference held in May 2015, BusyBox was launched. BusyBox's smart search engine makes it easy to locate any transaction within your bank accounts, credit cards, and credit payments. גברת ראיה שטראוס בן דרור וביזיבוקס מאמינים שהעסקים הקטנים והבינוניים הם מנוע צמיחה של הכלכלה הישראלית. אני מתפללת שהם יצמחו, שאנחנו מביאים להם יותר לקוחות, אבל אם לא יהיה להם ליווי פיננסי, אז הם יקרסו. So from now on, you'll be able to focus on what really matters, promoting your business. בחלום שלי, יקומו עוד אנשים, יצמחו ויביאו עוד מקומות עבודה. אני רואה אזור שוקק, זה העתיד של המדינה. אתם רוצים ליצור באז בגליל המערבי שאומר, חבר'ה,
העתיד של הגליל המערבי הולך להשתנות. אזור משגשג תרבותי ונאור לכל תושביו, יהודים וערבים כאחד. לרדת מהמילים יהודי וערבי. אבל יש כאן יהודים ויש ערבים ויש דרוזים, ואני לא יודע אם אנחנו באמת חיים בקיום ברור. אוכלוסיות מגוונות, למה אנחנו מתכוונים? אנחנו מתכוונים מבחינה גילאית, מבחינה דתית. ולך חסר שיאמר מה. אנחנו נותנים גם את המקום שלנו, את היכולות שלנו בקפיצת המדרגה החינוכית. מצב החינוך בגליל, אם נשווה אותו עם שאר הארץ, הוא לא משביע רצון. צריך למצוא שיטות מיוחדות לחינוך אחר. אני חושב שחינוך, אנחנו צריכים להרים את זה כדגל מאוד חזק שלנו. סוגיית הצעירים, מי אלה? דוד, אתה, לא? לתת איזשהו מענה כדי למנוע את המצב שזה מובן מאליו שהצעיר יעבור למרכז. שומע שכולכם מסכימים עם דוד שצריך להתייחס לצעירים באופן ספציפי בחזון. כדי לממש את החזון, נצטרך פה להכליל בכוח אפילו את המדינה. סטייג' 2, זה מה שחשבנו. כן, אין ספק. After dozens of hours of discussions on the content and phrasing of the vision, its principles were agreed upon. כל תושבי הגליל המערבי גאים בשייכותם הגלילית, לוקחים אחריות ויוצרים ביחד אזור משגשג ועמיד במשברים. אנו מכירים בשונות כמקור עוצמה ומתייחסים לאחר בכבוד ובאדיבות. Many and varied populations are choosing to live here in various settlement forms due to the high quality of life. המרחב הציבורי והקהילתי בגליל המערבי מהווה מופת לחברה שמצליחה לשלב דתות, תרבויות, השקפות, מגזרים ומגדרים בדרך שוויונית ומכלילה. By implementing our vision, we shall be a pioneering model and inspiration to other regions that wish to generate a leapfrog. Once the vision was formulated, the steering committee decided to present it to the heads of the Western Galilee communities in order to join forces. יש פה תהליך שכבר מתקיים מספר חודשים ארוכים, ואנחנו התנדבנו להיות פלטפורמה, לקחת את הגליל הזה ולהרים אותו קדימה. לקרב את ההשכלה האקדמית יותר לפריפריה. יש ריבוי של גורמים, של כל מיני פורומים שצריך לחשוב איך מאחדים אותם. זה אחריותה של המדינה. זו אחריות מאוד חשובה של האזור. אנחנו אומרים שהמחויבות היא פנימית שלנו, ואנחנו מאמינים שהממשלה תצטרף אלינו. ואני יושב כאן ואני שומע, ואני רואה חזון שהוא באמת מעולה אם ייושם, אבל הפערים בין ערבים ליהודים הם רציניים, הם עמוקים, וזה קשה, קשה מאוד. אני באה מהמקום שעשינו את זה, פה בשטראוס. זה ב-DNA שלי, ואני מחויבת לזה לחלוטין. אני יודעת שמתוך זה בסוף נשפיע גם על הממשלה. יש שונות, אין מה לעשות. יכול להיות שהשונות הזו, האם המשותף, הוא היפה בסיפור. יש הרבה שאר רוח בחזון הזה, באמת. אני חושבת שיצאנו בחודשים האחרונים לדרך חדשה של עשייה אמיתית, ואני חושבת שאנחנו מאוד מאוד קרובים לנקודת המפגש. היום הזה הוא עוד אבן דרך במסע הארוך למימוש חזון ישראל 15. ובזכותה של רעיה, שהורידה אותנו לקרקע, אנחנו נמצאים פה בגליל המערבי, כדי להשיק את מועדון קפיצת המדרגה. A new phase in the leapfrog process began with the launch party in October 2015 in בית לוחמי הגטאות. Dozens of residents of the Western Galilee joined the steering committee in initiating growth and change as a team. התברכנו שדווקא בימים אלה, שהאדמה בוערת מסביב, אנחנו למדנו שאם אנחנו מבינים שאנחנו באותו מרחב, ושאנחנו צריכים לכבד אחד את השני, לתת ידיים, ואז כולם מרוויחים, הרשת הזו, התרבותית, האנושית שנמצאת פה, היא יכולה לעשות את ההבדל ולעשות את קפיצת המדרגה. המהלך הזה כאן ובגליל בכלל הוא מפתח קריטי. לצמיחה הכלכלית של מדינת ישראל. זה העתיד. לטפח את מה שיש לנו ולא לצפות שיגיעו איזה אינטלים כאלה מבחוץ. ההשקה הזו מתקיימת דווקא באחד מן הימים הקשים ביותר והסוערים ביותר שאנחנו חווים בתקופה האחרונה. אנחנו מבינים שאנחנו נמצאים כמעט במצב של מלחמה. ובא ההשקה הזו דווקא ביום הזה כדי להוכיח שאפשר גם אחרת. המסר שיוצא מכאן הוא מסר של ביחד. כי יושבים פה ערבים ויהודים, נוצרים ומוסלמים ודרוזים, וכולם רתומים לחזון, לחזון של שיתוף, חזון של שגשוג,
קבענו לעצמנו יעד שאם יגיעו 80 אנשים ודרכם ננהל 8 שולחנות של נושאים שונים מתוך החזון, אז יהיה הישג. יש לנו 150 איש. On the second day of the launch, some 150 locals sat at the round tables for discussions led by the steering committee. אני הולך ללוות אתכם כדי לנסות להניע כמה שאפשר את התהליך. כל מי שחבר פה בקבוצה ירגיש שהוא חלק חשוב מהקבוצה. צריך פה באמת גוף מתכלל ומסייע ליזמים באופן קבוע. אנחנו צריכים באמת לנצל את הייחודיות של האזור הזה. צריך ליצור לפני החינוך הטוב את התשתית שבעקבות החינוך הטוב אנשים יישארו. אני מאמינה שכאשר קבוצת אנשים מחויבת לחזון, הכל אפשרי.